פרקים י' ג' עד כ' ג', ליתר דיוק זה עד כ' ב'. הנבואות מגיעות גם לגויים. שבוע שעבר התחלנו בחלק חדש של ישעיהו בפרק י' ג' עד כ' ז'. אתם רואים למטה שזה שיעור שלא נמצא כאן. פרקים כ' ד' עד כ' ז', סיכום, מתוך כל הצרות והסיבוכים מופיע תיקון עולמי, והיה השם למלך על כל הארץ, על העולם כולו. אז כדאי לראות את הפרקים בפנים. תפתחו ישעיה למי שיש ספר. היינו הפרקים הראשונים עוסקים בעם ישראל. ח' עוסקים באחז, הוא מלך רשע, והאווירה המקולקלת שיש בארץ. מיטט, מתארים את מה שקורה עם סנחריב, מלך אשור, בסוף טט, ביוד, ההבטחה של השם שיטפל בו, הוא יעניש את סנחריב ויגאל את ישראל, פרק יוד א', פרק שמדבר על המשיח, ויצא חוטר מגזע ישי, ומה התיקון הגדול שיהיה אז, יוד ב' זה ההודעה של עם ישראל ואמרת ביום ההודך השם כי ענפת בי ישוב אבך ותנחמני הנה אלה שואתי אבטח ולאבחד מכירים את זה ממוצאי שבת זה מפרק יוד ב' בישעיה מפרק יוד ג' עד כף ב' נבואות על הגויים הסתכלו בפנים פרק יוד ג' מתחיל מסע בבל אשר חזה ישעיהו בן אמוץ פרק י' ד' כי ירחם השם את יעקב בחר עוד בישראל וכמה פסוקים על ישראל, פסוק ג' וד' והיה ביום מניח השם לך מעוצבך ומרוגזך מן העבודה הקשה אשר עובד בך מישהו מכיר את זה? את הפסוק הזה מאיזה מקום? יש מישהו שאומר בסעודות שבת, יש זוהר של... שאומרים בסעודות שבת, פסוק הזה נמצא שם. כן, חז"ל דורשים את זה על שבת. שהשבת זה ביום מניח, השם לך מעוצבך. טוב, כן. ונשאת המשל הזה על מלך בבל. רואים פרק י' ד', גם הוא, כל הפרק מדבר על מלך בבל. כן. פרק ט' ו', מסע מואב. ט' ז', גם המשך של מואב. כן, היה קרוב נודד, כן, משולח תהיינה בנות מואב, מעברות לארנון, אביא עצה, עשי פלילה, עם כל זה, זה נבואה של הנביא על מואב, פרק י' ז', מסע דמאסק. י' ח', ארץ לא ידועה, אבל זה ארץ של גויים, אוי ארץ צלצל כנפיים אשר מעבר לנערי קוש. פרק י' ט', מסע מצרים. פרקף בשנת בו תרטן אשורה, אשדודה, כן, על הפלישתים. פרקף א', נבואות על כמה גויים, גם לא ידועים. מסע מדבר ים, לא ידוע מי זאת, על איזה אומה יש כאן נבואה. כסופות בנגב לחלום מדבר בא, וכו'. חזות קשה הוגד לי. פסוק י' מסע דומר אליי קורא מסעיר, שומר מה מלילה, שומר מה מליל. זה אמר שומר אתה בוקר, גם כאן זה על סעיר, פסוק י' ג' מסע בערב, חז"ל דורשים את הפסוק הזה, מסע דומר, מי שזוכר בבא קמא, שלמד לא מזמן בדפים הראשונים, שומר מה מלילה שישראל שואלים מתי תהיה הגאולה, למדו מזה מה זה מבעי. אם תיוויון באיו, שובו את איו. כן, מהפסוק הזה. מסע בערב, הרי זה כה אמר השם, וחלק כל כבוד כדר. כן. מקרב ב' חוזרים לעם ישראל. מסע גחיזיון, גחיזיון זאת ירושלים. אז ראינו כאן מי' ג' עד כ' ב', כן, קבוצה של פרקים שמדברת על הגויים. כן. צריך לדעת, נביא של ישראל הוא נביא של הקדוש ברוך הוא. ואצל הקדוש ברוך הוא העולם שלו כולל גם את הגויים. לכן לא ייתכן שלא תהיה שליחות לגויים.
אז הפרקים האלה, פרקים של הנביא לגויים, וכעת הרב צבי יהודה זצ"ל עושה קצת סדר. אנחנו לא שמים לב, כן, אבל יש כאן נבואות על בבל, שני פרקים, אחרי זה על מואב, פרק ארוך, אחרי זה על דמשק, גם פרק בפני עצמו, אחרי זה על כמה גויים בבת אחת. כן? אחרי פרק כף ג', כף ב', אמרנו שזה על ישראל, הסתכלו בפרק כף ג', מסע צור, חוזרים לדבר על גויים. למה באמצע יש הפסקה עם נבואה על ישראל? ומה התפקיד של צור? כן? בואו, פרק ארוך על צור, וכף ד', כף ה', כף ו', כן, זה נבואה כללית על ימות המשיח, שזה נוגע לכל העולם כולו. כן, נבואה על כל הגויים בבת אחת. פרק כף ז', ויאמר יפקוד השם בחרבו, הקשה והגדולה והחזקה, לוויתן נחש בריח, לוויתן נחש אקלטון. אנחנו מכירים את המילה לוויתן, קשורה עם ימות המשיח. לא מובן כל כך מה זה ההבחנה הזאת, נחש בריח, יש שני מיני לוויתנים. כן. זה כאן לא ברור בדיוק מה הכוונה. בחוכמת הנסתר מדברים על שני סוגים של כוחות של הסיטרא אחרא, כוחות של הרע בעולם. יש כוח שמקיף את כל העולם, נחש אקלטון מסביב, נותן אווירה של רע, של שחיתות, ויש בריח מי שעובר בפנים, שזה נמצא בתוך הנפשות של האדם, האדם לא מרגיש את זה. וזה עובר בתוך הנפשות של כולם, כמו הבריח בבית המקדש, במשכן, עובר מן הקצה אל הקצה. אז זה שני סוגים של לוויתנים. שני סוגים של כוחות רע, שהשם מטפל בשניהם. לוויתן נחש בריח, לוויתן נחש אקלטון, והרג את התנין אשר בים. יש כאן רמזים לעתיד הרחוק של תיקון העולם. קץ שם לחושך, כן? פסוק באיוב, פסוקים בזכריה, את רוח חתומה אוויר מן הארץ, עוד פסוקים בנביאים שמדברים על תיקון כללי עולמי של כל הצד הרוחני שמקולקל בעולם, שמאיים גם על ישראל. כן, אז זה לאו דווקא לאיזה גוי מסוים. אז יש לנו כאן, אחר כך כפחת, חוזרים לעם ישראל. כן, אז יש כאן מעבר בין פרקים של גויים לישראל, עוד פעם גויים, ואחרי זה יש כלל העולם, כן? לא גוי פרטי כמו צור, צידון, אלא כלל האנושות מחוץ לישראל, כשיש לזה משמעות גם מה שיקרה עם עם ישראל. כן, הרב צבי יהודה, הוא רואה את הפרקים כשהוא משווה את זה לנביאים אחרים. רוב הנביאים הם מדברים לעם ישראל, אבל שלושת הנביאים הגדולים, ישעיה, ירמיה ויחזקאל, יש להם פרקים שלמים לגויים. לא דרך אגב, אלא יש איזו קבוצה של פרקים שהנביא פונה לגויים. ואפשר לראות הבדלים בין הנבואות לגויים בימי ישעיה, בימי ירמיה, בימי יחזקאל, ומה המשמעות של השינויים האלה. כן? אז כאן הרב מדבר על זה בקיצור, אבל בכל זאת הוא פותח את העיניים איך לומדים את התנ"ך נכון. כן, מתוך כל ההצהרות והסיבוכים מופיע תיקון עולמי, והיה השם למלך על כל הארץ. זה פסוק בזכריה, אבל הרב מזכיר את זה כאן, שהכוונה היא לנבואות על כלל העולם, על תיקון הכללי של העולם. בילה אמרת לנצח ומחה השם דמם על כל פנים, זה לא דבר שהוא מיוחד לנו, זה דברים של שייכים לקללה שהייתה על האדם, וממילא זה נוגע לכל העולם. כל הגויים הם בני האדם, כולנו באנו מאותו מקום. בישעיה, בירמיהו ויחזקאל, אצל כל אחד מהם יש בתוך הספר קבוצת נבואות לגויים. בישעיה מתחיל בפרק י' ג', די בהתחלה, ישעיה יש בו 66 פרקים, ובפרק י' ג' כבר מתחילים עם הגויים. זה מראה על מדרגה ויחס לגויים
אפשר להגיד מכובדת, שמתייחסים עליהם. ירמיה זה מתחיל בפרק מ"ו. כן? מרוב הפרקים זה עם ישראל, בסוף יש מקום גם להתייחס לגויים. מ"ו, מ"ז, מ"ח, מ"ט, נון, ומשם נון, נון א', זה מעבר בין גויים לישראל, וחתימת הספר ירמיהו זה חורבן בית המקדש. יחזקאל, פרק כ"ה, הפרקים הראשונים על ישראל, יחזקאל זה באמצע. כ"ה עד נדמה לי למד ג', אפשר לבדוק, זה נבואות על הגויים, אחרי זה חוזרים נבואות, הפעם על ארץ ישראל, על התקומה של הארץ, תחיית המתים, הגאולה, אחרי הגאולה יש גוג ומגוג, ואחרי זה הנבואות המיוחדות שיש רק ביחזקאל, בניין בית המקדש העתיד והעבודה בו. בית המקדש השלישי זה רק ביחזקאל, אין את זה בנביאים אחרים. יש כאן תיאור מפורט של בניין המקדש ושל העבודה המיוחדת שתהיה שם. חלק מזה אנחנו קוראים בהפטרה לפרשת החודש, קוראים משהו מיחזקאל, וזה מראה לנו על איזה עלייה גדולה מאוד של עם ישראל בעתיד, שלא הכרנו אותה בעבר. עם ישראל עולה למדרגה שלא הייתה לנו כמוה. הציפיות שלנו הן לא לחזור רק למה שהיה בימי דוד ושלמה, אלא אנחנו יודעים שאנחנו נגיע לעתיד גדול בהרבה. שזה מתבטא גם בתוך החיים. לדוגמה, המצוות של הכהנים. כהנים, בזמן הזה, יש אישה זונה וחללה לא ייקחו, ואישה גרושה מאישה לא ייקחו. ובחזקאל יש גם אישה אלמנה, שאסור לקחת אישה אלמנה. בתורה אין דבר כזה. התורה, כהן מותר באלמנה, רק כהן גדול אסור באלמנה. ביחזקאל, כשהוא מדבר על העתיד, גם כהנים לא יישאו אלמנות. מלבד אלמנה מכהן. אלמנה אשר תהיה אלמנה מכהן, ייקחו. כן, גם זה קוראים את זה בהפטרה של פרשת אמור. יש עוד הבדלים גדולים, לדוגמה, קורבן יחיד לא קרב בשבת. לעתיד לבוא, קורבן יחיד לא יהיה, אבל קורבן של הנשיא, המלך, המשיח, הוא יקריב גם ביום שבת. חלוקה של ארץ ישראל, חלוקה שונה מהחלוקה שאנחנו מכירים. יש חלוקה שהייתה בימי יהושע, על פי הגורל, על פי השם, כן, חלוקה מדן ועד באר שבע, וחלוקה היא רק בתוך ארץ ישראל המערבית, בארץ ישראל המזרחית, עבר הירדן המזרחי, שם זאת לא הייתה חלוקה, זה משה רבנו נתן לשני השבטים וחצי על פי בקשתם. אבל לא הייתה שם חלוקה עם גורל, עם אורים ותומים וכל הסדר הזה. זה היה רק בארץ ישראל המערבית. חלוקה לעתיד לבוא, כוללת את, בקו רוחב את כל ארץ ישראל המזרחית והמערבית, כשלכל שבט יש חלק גם במזרח וגם במערב. ארץ ישראל המזרחית, כן, מחולקת יחד עם ארץ ישראל המערבית. כלומר, לראובן יהיה קו, פס של שטח שמיוחד, נחלה לשבט ראובן, שזה מתחיל מארץ ישראל המזרחית ומגיע עד הים. שבחלוקה הרגילה היו שבטים שלא הגיעו לים. לא היה להם, אפרים לא היה לו שום חלק עם היה, על הים, בנימין לא היה לו שייכות לים, שמעון לא היה לו, דן לא היה לו עם הים, וכאן כל השבטים יהיה להם המזרח, המערב ועד הים. והכהנים במרכז, יש חלק מיוחד לכהנים, חלק מיוחד למלך, כן, המשיח עם המשפחה שלו, כן, וכן, רואים שיחזקאל הוא מחדש דברים שלא הכרנו מקודם. כן, חז"ל מדברים על זה, איך יחזקאל מחדש, הלכות, זה לא בסדר, כן, אז חז"ל מבארים את זה. אבל בכל אופן, יחזקאל הוא שונה משאר הנביאים. ההסבר לזה, אנחנו כעת לא לומדים יחזקאל, לומדים ישעיה, אבל ההסבר לזה, שיחזקאל הוא נביא של גאולה. והגאולה היא נותנת צורת מבט מיוחד
על העולם, על ישראל, על הכהנים, על הכל, שאנחנו לא מכירים אותו מכאן. יש לנו ההבחנה, ההתאמה והקבלה העיקרית, הם בין ישעיה לירמיה. אז כן, אנחנו מבינים שזה משהו מיוחד. לכן גם היחס שלו לגויים הוא שונה מהיחסים של הנביאים האחרים. ישעיה וירמיה, על תרי עשר אנחנו לא מדברים, תרי עשר יש להם את המעמד שלהם. ישעיה, דיברנו שכבר בהתחלה נותן מקום לגויים, וירמיה פחות. ישעיה הוא בזמן שעם ישראל הוא עדיין בשיא הכוח שלו. יש לנו בית מקדש, יש לנו מלכות, יש לנו נבואה, הכל קיים אצלנו. ירמיה נמצא ברגעים שהכל מתמוטט. המלכים הראשונים הם כבר מלכים שהגויים המליכו עלינו. אפילו את השם שלהם הם נתנו להם. הוא לוקח את אליקים, מלך מצרים, קורא לו יהויקים. הוא משנה את השם שלו. מלך בבל לוקח את מתניה, קורא לו צדקיהו. זה לא השם שלו. הם כל כך שולטים עלינו, ששולטים לא רק על הצד הפוליטי, המדיני, הכלכלי, אפילו נכנסים לתוך הרוח שלנו. הם נותנים את השמות למלכים. מין שיבוד קשה מאוד. במקום כזה, ברור שאם ניתן מקום לגויים, אנחנו נתמוטט לגמרי. אכן, יש מקום לגויים, כי הנבואה היא נבואה של השם, והשם הוא מלך על כל הארץ, ולא ייתכן שהוא לא מתייחס לגויים בכלל, אבל בירמיהו זה מימן וב, בסוף. בסוף הריכוז, העיקר זה ישראל, בסוף מתייחסים גם לגויים. וישעיה שאנחנו בעמדה חזקה מאוד, יכולים לתת לגויים מקום בהתחלה. אנחנו לא פוחדים, הם לא ישפיעו עלינו. יש לנו כוחות חזקים מאוד שאין לנו מה לחשוש מהם. כן? אז מה שהרב כאן משווה את ישעיה לירמיה, זה לא רק סתם להגיד, פה זה נמצא בפרק הזה, פה זה נמצא בפרק הזה. מה זה נתן לנו? צריך להבין שזה התייחסות ערכית שתלויה במעמד שלנו. כל שהמעמד שלנו יותר חזק, אנחנו יכולים לתת מקום לגויים. כשהמעמד שלנו חלש, אנחנו לא יציבים, צריך לשמור זהירות מהגויים. כן? בישעיה, בירמיה וביחזקאל, אצל כל אחד מהם יש בתוך הספר קבוצת נבואות לגויים. בישעיה מתחיל בפרק י"ג, בירמיה פרק מ"ו, ביחזקאל פרק כ"ה. מה שמסתדר סביבנו, סיבוכים ובעיות, שלומות ומלחמות. יש לזה עניין איתנו. אנחנו צריכים לדעת שמה שקורה אצל הגויים, גם מלחמות ביניהם, גם המצב המדיני שלהם, יש לזה השפעה גם עלינו. לכן, אנחנו חלק מהעולם. אנחנו לא חיים על כוכב לבד, ואין לנו עניין עם הגויים. או שלפעמים זה נדמה שלא מעניין אותנו. אמריקה נלחמת בווייטנאם, מה זה עניין שלנו? קוריאה הצפונית עם קוריאה הדרומית, זה מעניין אותנו? לכאורה לא, זה לא נכון. אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מתייחס לעולם, כל דבר שקורה בעולם, זה בסופו של דבר נוגע לנו. איך זה יהיה? מה זה מתבטא? זה נראה אחר כך. אולי נבין עם הזמן. אבל להגיד שזה לא מעניין אותנו, זו טעות. צריך להיזהר, לא להתערב, לא להיכנס, כשאנחנו לא במצב טוב. בזמן ירמיהו, היה יושיהו המלך, מלך מצרים יצא להילחם עם מלך בבל. זה לא עניין שלנו. יושיהו המלך מתערב, הוא בא לעצור את מלך מצרים. ומלך מצרים אומר לו, מה לי בלך? מה אתה רוצה ממני? אני לא באתי להילחם איתך. ויושיהו אומר לו, כתוב בתורה, חרב לא תעבור בארצכם, אסור שיהיה גייס של אויב עובר דרכנו. וזה מביא להריגה של יושיהו. יושיהו המלך נהרג על ידי הגויים, רוח אפנו משיח השם נלכד בשחית אותם, כך אומר ירמיהו באיכה על יושיהו. הוא בוכה עליו, מקונה עליו קינה, יושיהו טעה, לא שמע לירמיה, יושיהו חשב שאנחנו יכולים להתעסק עם הגויים. ירמיה אמר, זה לא הזמן, עם ישראל קט לא במצב רוחני שמגיע לו גאולה. השם לא יציל אותו, אל תתעסק עם הגויים. בישעיה זה משהו אחר.
בישעיה לא אומרים לנו דברים כאלה. בישעיה אנחנו הרבה יותר חזקים. ירמיה, אנחנו הולכים לקראת גלות. הכל מתמוטט כאן, הכל נהרס. מצב כזה, להתעסק עם הגויים, זה לא המצב. צריך לדעת איפה אנחנו נמצאים. הרבה יותר טוב. חזרנו לארץ, הקדוש ברוך הוא השפיע עלינו שפע רב. זכינו להצליח בכל מיני מלחמות שקפו עלינו, ואנחנו לא הכרזנו אף פעם מלחמה, אבל בכל מלחמה כזאת הצלחנו, יצאנו מחוזקים מאוד. אולי גם היום עדיין לא הגיע הזמן שאנחנו נתערב בין אמריקה לרוסיה ובין אוקראינה לרוסיה. כן, אנחנו עדיין לא בעמדה כזאת, אבל כשתהיה הגאולה, כן, אנחנו נתערב. ושפט בין גויים רבים, שהמשיח ישפוט בין הגויים, מי צודק ומי לא צודק. היום אנחנו לא צריכים להתערב. עדיין לא הגיע הכוח שלנו לזה. במדינות מסביב לנו, שזה מקביל למואב, עמון, דמשק, כאן כן. כאן זה קרוב אלינו, זה נוגע לחיים שלנו. פה אנחנו יכולים כן להגיד לגויים מה לעשות וכן להכתיב להם. כל מי שמאיים אלינו ישירות. זה ברור, זה ברור. זה פשוט. שמי שמאיים עלינו, יש לנו זכות ויש לנו כוח, ויש ברכת השם היום. כן, אנחנו מבורכים על ידי השם, שאנחנו רואים את זה. כן. המשיך למצבנו מבחינה פוליטית, מבחינה פנימית, אנחנו רואים שיש המצב הרוחני שלה. נכון, בגלל זה אנחנו עדיין לא יכולים להתערב בדברים גדולים מאוד, כי המצב הרוחני שלנו עדיין זקוק לתיקון, והכל מתחיל מזה, שיש השפעה של גויים על התרבות של ישראל, מה שהולך כאן, שלא יונקים מהם כל מיני ערכים, לא בא בחשבון שאנחנו נתעסק איתם. עד שאנחנו נהיה ישראל שלמים בעצמנו, כמו שצריכים להיות. נוצאים כאן את הילדים לחופש, כי זה יולי. מה לנו וליולי? מה זה מעניין אותם? יולי. מה זה יולי? יולי, אוגוסט. מה זה שנוגע לנו? למה כאן ילדים יהודים בארץ לומדים לפי זה? כן, תוכניות לימוד, שלפי מה שמקובל אצל הגויים. גם בתלמודי תורה, שיש בהם קצת לימוד מקצועות. מתחילים ללמוד אנגלית מכיתה ב'. מה זה? זה שיגעון. אנגלית כל כך חשובה. במקום ללמד יותר תורה, יותר יראת שמיים, יותר תפילה, יותר הלכה, אמונה. מה זה אנגלית? כמה ילדים בבית ספר יודעים את כל הספרים של התנ"ך? כמה ילדים שגמרו בית ספר יסודי מכירים את המשנה? מכירים את כל שישה סדרי משנה, מה שיש בהם, לפחות התוכן, על מה זה מדבר בכלל? זה התורה שלנו, ילדים שגמרו בית ספר יסודי, הם כבר צריכים לדעת את כל מה שהם חייבים לקיים בתור יהודים. הם בני מצווה ובנות מצווה. בר מצווה, מלמדים אותו להניח תפילין ולקרוא בתורה. ומה עם כל המצוות שהוא חייב בהן? כל בר מצווה צריך להכיר את כל הקיצור שולחן ערוך. את זה הוא צריך לדעת, זה א' ב'. איך לחיות כיהודי? מה שמסתדר סביבנו, סיבוכים, בעיות, שלומות ומלחמות, יש לזה עניין איתנו. גויים אלה שדבר הקדוש ברוך הוא פונה עליהם מתוך שהוא פונה אלינו. צריך לזכור, תמיד התחלה של הנבואות זה לעם ישראל. בזכות שהשם מדבר עם ישראל, הוא מדבר גם עם הגויים. אם הוא לא היה מדבר אלינו, אין לגויים נבואה. אין על מה לדבר, הם לא שייכים לנבואה. אצל שמואל הנביא כתוב בימים ההם, דבר השם היה יקר בימים ההם, אין חזון נפרץ. אחרי זה כתוב שדבר השם נגלה ויגלותו אל שמואל. ברגע שהיה שמואל, אז השם כבר מדבר גם עם אחרים. אז אנחנו שומעים אחר כך בני נביאים, חבל נביאים, להקת נביאים. כשיש כוח גדול של קדושה, גם אחרים זוכים לזה. ואתה שמעתם הרבה סיפורים על גדולי תורה שאמרו איזה סברות ואחר כך
גם אנשים פשוטים אמרו את הסברות האלה, אמרו מה הוא כזה, אמרו לא, מי שהוריד את הסברה לעולם היה גדול, אחר כך גם הקטנים יודעים את זה. ויוסף, כן, בסוף פרק ג' בשמואל א', וידע כל ישראל מדן ועד באר שבע, כי נאמן שמואל לנביא לשם, ויוסף השם לראו בשילו, כי נגלה השם אל שמואל בשילו בדבר השם. בגלל שהשם נגלה לשמואל, לכן השם הוסיף לראו בשילו. הם רואים, זה פסוק מפורש. כן? אותו דבר, כנה מידה הרבה יותר גדול, כשהשם מתגלה לישראל, יש מקום לדבר גם עם הגויים. אפשר לתת גם לגויים משהו מהאור האלוקי. אבל אם לישראל לא, אז לגויים לא. זה העניין של בלעם? כן, אז בלעם, זה היה, היו כמה סיבות. סיבה אחת של הגויים לא תהיה טענה, שלהם לא היה נביא, ולכן הם ירדו כל כך. סיבה שנייה, שהשם רצה להראות שגם מתוך הטומאה צומחת ברכה לישראל. זה להראות שאין בעולם נקודה שפנויה מישראל. ושגם כוחות הרשע צריכים להכיר בישראל בסוף. כמו שיש בחזל, שכשהשם נתן תורה לישראל, אז באו כל המלאכים ונתנו מתנות למשה רבנו, לקח את המתנות באדם, וגם מלאך המוות. בא ונתן לו מתנה את הסוד של הקטורת. זה פסוק בתהילים, עלית למרום שבית השבי, לקח את המתנות באדם, ואף סוררים לשכון יה אלוהים. מי זה הסוררים? מלאכי חבלה. גם הם באו לתת. גם הם באו להכיר בישראל. גויים אלה שדבר הקדוש ברוך הוא פונה עליהם מתוך שהוא פונה אלינו, במיוחד בולטות בין ממלכות הגויים, מצרים ובבל. בקבוצה כאן בישעיה של נבואות לגויים, הנביא מתחיל בבבל. פרקים י' ג' י' ד', ראינו את זה, מסע בבל. מסיים במצרים, פרקים י' ת' כ', באמצע יש הגויים האחרים, הקטנים. שתי המעצמות הגדולות באמצע, בין בבל למצרים, יש נבואה לאומות הקטנות. שתי קצוות, אם כעת נראה קצת נתחיל להבין את הסדר כאן. זה לא מקרי. כן? כשהתפקיד הגדול יותר, הנבואה היותר גדולה, היא לבבל. כי נכון שבזמן ישעיה עדיין בבל לא תפסה מקום, אבל ישעיה כבר אמר לחזקיה שכל האוצרות יגיעו בסוף לבבל. כן, חורבן של המקדש והכל יהיה על ידי בבל. לכן כבר מכאן מתחילים לגדל את בבל. מואב ודמשק, בסוגריים כתבנו פרקים ט"ו ט"ז, דמשק פרק י"ז, אלה המדינות שקרובות לישראל בשטח. בפרק כ"א יש עוד כתובות, אומות בלתי ידועות. מסע מדבר ים, מסע דומה, מסע בערב. ערב, יכול להיות שזה קשור לערבים, כתוב שארית בני קדר, ראינו את זה, קדר זה תמיד ידוע שזה הערבים, כן. שדומה זה גם של ישמעאל? כנראה זה קשור איכשהו, כי בבנים של ישמעאל נדמה נזכר שם דומה, אצל אברהם אבינו. אבל כאן זה לא ברור מה זה, איזה מדינה זאת. אם זה דומה, זה הערבים, אז גם צריך מסע בערב. כנראה שזה מדינות שונות. מתוך כך מופיעה נבואה על ירושלים, מסע גר חיזיון, פרק ב', מתארת מה נעשה כאן על הגגות האלה. כן, מה לך, איפה כי עלית כולך לגגות. כן, ירושלים, ואנשים עולים כאן לגגות, מה עושים על הגגות? לומדים תורה? מסיבות. מסיבות, אכילה, שתייה, רעש גדול. אז הנביא אומר, זה מה שיש לכם לעשות בירושלים? אתם יודעים מה אתם עושים כאן? גר חיזיון, מצד אחד, זה מקום של נבואה, מקום של רוח הקודש.
מין ביזיון כזה, שעולים לגגות לאכול ולשתות. מתארת מה נעשה כאן על הגגות האלה, על הערים האלה. אחר כך מופיע מסע צור. בירמיה לא נזכר צור. כן? אז קודם הרב הסביר למה ירושלים נמצאת באמצע בין הגויים. למה הגויים לא כולם ביחד? למה צור לא מיד אחרי הגויים, ואחרי זה ירושלים, עם ישראל, חוזרים כמו שיהיה אחר כך, פרק כ"ח, כ"ט, למד, שם זה ישראל. אז למה יש נבואות על הגויים, הפסקה עם ירושלים, מסע גחיזיון, המשך עם צור. אז קודם כל הרב כאן רמז לדברים, ככה נראה לה, אני יודעתי, זה הרבה דברים כאן, מה שאני מבין ברב צבי יהודה. הרבה פעמים היינו יוצאים מהשיעור והיו מתווכחים למה הוא התכוון. אני אומר, מה שאני מבין זה לא מחייב, יש הבנות יותר טובות, אשמח לשמוע. אי אפשר לדבר על הגויים יותר מדי בלי להזכיר את ירושלים. כן? יכולים לחשוב שהגויים זה אותו דבר, כמו ישראל, השם מדבר עם ישראל, מדבר עם הגויים זה אותו דבר, זה לא אותו דבר. כן? עם ישראל הוא הלב, הוא המרכז, אז גם דיברנו על הרבה על הגויים, צריך מיד להזכיר גם את ירושלים. לא שכחנו את ירושלים. לא דיברנו על אמריקה, על רוסיה, על גרמניה, אנגליה, כאילו התנתקנו מירושלים, מארץ ישראל, זה לא כך. לכן, אפילו אם זה באמצע. אז למה דווקא נבחר צור, נבחרה צור שהיא תהיה המדינה אחרי ישראל? אז זה תכף יבוא, באים המשפטים הבאים. ראשית, הרב אומר לנו לשים לב שברמיה, בכל הנבואות הגויים, לא מדברים על צור. בחזקאל יש הרבה על צור. מה קורה כאן? ישעיה, יש נבואה על צור, צורה הזנחה, בסוף. כשבאמצע יש את ישראל. וירמיה אין בכלל צור. וחזקאל כמה פרקים על צור. פרקים כ"ז, כ"ח, אולי גם כ"ו, אני לא בטוח, אפשר לבדוק. אבל בחזקאל יש כמה פרקים על צור, תופסת הרבה מקום. מי זאת צור? בירמיה לא נזכר צור, כאן יש פרק אחד העוסק בצור, בחזקאל תופס עניין צור מקום גדול. כ"ז, כ"ח. צור הייתה מפורסמת במסחר. זה העניין של צור. לא צבא, חקלאות, כרמים, כמו מואב, תעשייה. מלאכת הסחורה היא רק מצטרפת למלאכת הקרקע ולשאר המלאכות. הסתכלו הערה למטה, חתם סופר. דרשות חתם סופר דרוש לפסח תף קופצר תקווה. דע לך כי האדם מושל בכל, הוא בא לארץ והשדה, זורע וחורש וקוצר ונוטע, והיינו הארץ וישובה. ואמרו חז"ל פרק רבי עקיבא, בני שעיר אחורי יושבי הארץ, שבקיאים ביישובה של הארץ, והם עיקרי הארץ, ואילולא הם אין עולם. ואחריהם וקרוב ממש להם כמוהם, כל בעלי המלאכות המתקנים כלים לחרוש, לזרוע, אומנים של מלאכות ברזל, עבודות מתכת, אחרי זה לגזוז ולטוות, מלאכות של בד, בגדים, או המתקנים המאכלים והמלבושים, ובאלה נתיישבה הארץ ולא צריך יותר. ואחריהם ופחותים מהם והמדומה שגדולים, הם השלוחים המכונים סוחרים. מה הסוחרים? הם בעצם לא מתקנים שום דבר בעולם, רק מעבירים דבר ממקום אחד למקום שני. אז בעצם הסוחרים הם הפחותים שבכולם. אז מדינה שבנויה על מסחר, היא מדינה בעלת ערך פחות בעולם. זאת הייתה צור. אז ישעיה שכאן המרכז, הלב זה הקודש, מי הם הסוחרים? כן? שהבנקים, שכולם מעריכים אותם, משכורות גבוהות, חשובים מאוד. בתורה הם לא חשובים, אין להם הרבה ערך. הם לא מוסיפים הרבה לעולם, רק מתעסקים, מעבירים ממקום למקום. פעם נתתי את השיעור הזה והיה מנהל של הבנק לידי.
הוא אמר לי שבלי הבנקים לא היו פותחים את כל התעשיות, את כל זה, צריך להבין שבזמן שלנו הבנקים כן חשובים. כן, המניות, הבורסה, כן. בהסתכלות הרוחנית, מי שפועל, מטיב עם האדם, עם הגוף שלו, עם האדמה, עם הצרכים של האדם, הוא הרבה יותר מאשר המסחר. והם אינם יודעים, עוד רגע, והם אינם יודעים לא לזרוע ולא לחרוש. זה החתם סופר. החתם סופר לא היה לפני 1,000 שנה, לפני 150 שנה. אך הם שלוחים הכוללים זה השליח לבני עירו להביא תבואה ממקומות הרבה. ואלו הסוחרים אינם מסוגלים, מסגלים בעולם כלום, אלא שלוחי העולם הם, והם הפחותים ונחשבים גדולים וחשובים. האנשים מעריכים מאוד את הסוחרים, אבל מצד האמת, מצד התועלת לעולם, הם פחותים יותר מאחרים. כן. אז כן, סחר וסבולים זה משהו שהוא מאוד נחשב. שתקשיבים אותם. אבל זה אומנות פחותה מהחקלאות. פחות מהשבטים האחרים. רק האומנות הזאת היא פחותה, בגלל שהם הקדישו את עצמם. כן, הקדישו את עצמם לשותפות עם תורה ולהחזיק את התורה, לכן הם קיבלו מעמד. אבל חוץ מזה, אין שבט בישראל שהם סוחרים. רבנו בחיי, כשהוא מדבר על השבטים בפרשת במדבר, אז אומר שהכישרון של המסחר צריך כישרון של הסברה. איך להעביר דבר אחד ממקום לדבר מסוים, להביא את זה למקום השני ולשכנע אותם לקנות את זה. זאת אומרת שהכישרון היסודי של שבט זבולון היה הסברה של דברי תורה. בשביל זה הם קיבלו את הכישרון הזה. כשהעם ירוד, אז הם התעסקו במסחר של... הוא מביא ראיה מדבורה, משיר הדבורה, כתוב, מזבולון מושכים בשבט סופר. הם היו צריכים להיות הכישרונים. בספרות, בשירה, להעביר רעיונות בצורה מוכשרת. של זה השם נתן להם את הכישרון הזה, אחר כך השתמשו בזה לשבח את הסחורות. אבל חתחיל הזה נועד לתורה. אם מקימים יישובים, הבנקים מקימים יישובים, מקימים מסחר, אז יישוב ארץ ישראל זה גם כמו תורה. אז המעשים שלהם הם החשובים, אבל לא המלאכה, אומנות הזאת של המסחר, לא היא החשובה, אלא המעשים, כמו שבט זבולון, שהיו שותפים לישכר. בפועל המעשים, מה שהם עושים עם הכסף, זה כן, מה שקובע, כן, כן. האם הם שווים? הכסף בעצמו לא שווה. מה שעושים עם הכסף זה שווה. אם אני אוסף כסף וזה נמצא בבנק, מה זה מביא תועלת לעולם? אם אני אוסף כסף ודואג להוציא את זה כל הזמן על דברים טובים, אז זה מצוין. הייתי בישיבה, כל הזמן אוסף כסף, והייתי שמח כל פעם שאני מוציא את זה. כי אני יודע, אם זה נשאר, אני לא יודע לאן זה ילך. כשאני מוציא את זה על דבר טוב, אני יודע שטוב שהכסף לא נמצא, לא נשאר. מה עם כל הרואי חשבון, עורכי דין, כל השזם באמצע, בין תעשייה ובין... כן, זה מראה שמדינה, שיש כל כך הרבה עורכי דין, זה משהו לא בריא. להגן על הפושעים ולסדר את כל הדברים. אבל יש אנשי שירות עם רואי חשבון, רופאים, כל זה. רופא הוא לא שירות. רופא הוא מטפל בגוף של האדם. רופא הוא מאוד חשוב. עכשיו שירותי. רופאים בעצמם הם חשובים מאוד. זה כמו מישהו שעוסק באדמה, אז הוא עוסק בגוף של האדם עוד יותר. החתם סופר כותב שהמלאכה החשובה ביותר, חוץ מהתורה, שהתורה היא למעלה מהכל, זה החקלאות. עבודה עם הארץ, ארץ ישראל. זאת ארץ קדושה, וזה עוזר להוציא את הקדושה שלה לפועל. דרך האוכל שזה אחר כך מהווה בסיס לגופות של עם ישראל. כעת אנחנו מבינים את מסע צור. הבנו למה ישעיה שם את צור בסוף,
ובירמיה לא נזכר צור, עם ישראל יוצא לגלות, אנחנו נשבח את הגויים הפחותים, זה לא בא בחשבון. ביחזקאל שכבר נמצאים בגלות, אז אנשי המסחר תופסים הרבה מקום, אז זה בולט. כן, אז זה סימן של גלות קשה, שהם כאילו יותר חשובים מהממלכות האחרות. וכשעם ישראל יורד, אז ההשפעה הרוחנית של עם ישראל, שנסתלקה, משנה את סדרי הערכים בעולם כולו. בגלות היהודים בלטו כסוחרים. כי לא הייתה להם ברירה. לא נתנו להם להתעסק בשום דבר. יש ספר, אני לא זוכר אם זה תפוצות ישראל או משהו כזה, זה עבור יותר מ-60 שנה. ושם כתב פרופסור בן ציון דינור, שהוא פעם היה שר החינוך בהתחלת המדינה, אז הוא כתב שעם ישראל בגלות היו כל הזמן מקצועות שקראו לזה אנשי אוויר. דברים שלא קשורים למקום, כאילו הם היו כל הזמן מזומנים לצאת מהמקום. כאילו משמיים סידרו, אבל זה לא מבחינה דתית. כאילו שעם ישראל באופי שלו הוא נייד. שהוא לא יהיה תלוי באיזה מקום מסוים. אם הוא היה חקלאי או תעשייה, אז מגרשים אותו, מה הוא ילך, מה הוא יעשה. אבל כאן הם מקצועות שהם יכולים להעביר את זה ממקום למקום. הכי מגינה, הכי פופולר היה כינור, שאתה שם אותו בקופסה, יכול לצאת וניסוע, לא... לא הבנתי. הכלי מגינה, הפופולר אצל היהודים, היה כינור, משהו קטן, יכול לשים אותו נזודה ולעבור למקום אחר. אז הניידות. בכינור יש עוד מעלות. מעלות רוחניות, אבל טוב. אחר כך מופיע צור, מסע צור. בירמיה לא נזכר צור, כאן יש פרק אחד עוסק בצור. ביחזקאל תופס עניין צור, מקום גדול, צור הייתה מפורסמת במסחר, מלאכת הסחורה היא רק מצטרפת למלאכת הקרקע ושאר מלאכות. בבל ומצרים רשעות גדולה, אבל יש להם איזשהו תוכן של גדלות ברשעות. תפיסת עולם מעוותת שמתיימרים להנהיג את העולם על פיה, אבל אם יש להם כוח, זה אומר שיש כאן משהו של קודש. כך כותב המהר"ל בנצח ישראל, תדע לך שכל הגויים שהיו גדולים, היה בהם כוח של קודש. וזה כך מסביר שמנבוזרדן יצאו אחר כך בהמשך הזמנים, הם לימדו תורה בבני ברק. מי עוד הוא מביא שם? מסיסרא. גם מסיסרא יצאו צאצאים, הוא מסביר שבכל גוי גדול, מה שנתן לו את הכוח להיות גדול, זה היה כוח של קדושה, אבל אצלו הוא רשע, אז לא רואים את זה. אז אחרי דורות, השם מוציא את כוח הקדושה, וזה עובר לישראל, ושם רואים את זה תלמידי חכמים גדולים. אז כאן הרב מדבר על בבל ומצרים, הם אומות גדולות, אז תדע, יש לזה משקל אצל הקדוש ברוך הוא. כנראה שיש להם איזה כוחות של קודש, שבזכות זה הם הגיעו לגדלות הזאת. תוכן של גדלות ברשעות, אצל צור חוסר תוכן. לכן על צור לא מדברים, אין בירמיה בכלל לא, בישעיה מעט. אצל ישעיה, ירמיה וחזקאל, מצרים ובבל נזכרות אצל שלושתם. כן, אלה שתי מדינות שהן תופסות מקום בכל שלושת הנביאים, ויודעים שזה נמשך עד היחס לגאולה. ובאו עובדים מארץ אשור והנידחים מארץ מצרים, וישעיה יש עוד פסוק עוד חריף לעתיד של... פרק י"ט, ביום, פרק י"ט, פסוק י"ט, ביום הוא יהיה מזבח לשם בתוך ארץ מצרים, ומצבה אצל גבולה לשם. והיה לאות ולעד לשם צבאות בארץ מצרים, כי יצעקו אל השם מפני לוחצים, וישלח להם מושיע ורב יצירם, ונודע השם למצרים, וידעו מצרים את השם ביום ההוא, ועבדו זבח ומנחה, ונדרו נדר השם ושילמו. מכירים גם מזכריה, הפטרה שקוראים בסוכות. זאת היא המגפה, שהשם יגוף את מצרים, אם לא יעלו לחוג את חג הסוכות.
כלומר, רואים שיש להם יחס לישראל ולקדושה. ונגף השם את מצרים לנגוב ורפור, ביום הוא תהיה מסילה ממצרים אשורה, ובא אשור במצרים, מצרים באשור, ועבדו מצרים את אשור. ביום הוא יהיה ישראל שלישייה למצרים ולאשור מורחה בקרב הארץ. אשר ברכו השם צבאות למור, ברוך עמי מצרים, ומעשה ידי אשור ונחלתי ישראל. רואים שיש להם שייכות לקדושה. למרות שהתרגום יונתן על זה, הוא מדבר שזה על היהודים שבמצרים ועל היהודים שבאשור, ולא על הגויים. אבל בפשט של הכתובים רואים שיש כאן איזה יחס לקדושה שמסתתרת שם. נצח ישראל חושב שזה בפרק ה' ו'. שם זכרתי שהמהר"ל כותב שהם מכחישים את המלכות של השם הזה. לא, זה על טיטוס. הוא אומר שעל טיטוס, אל תאמין למה שיוספוס פלביוס כותב עליו, שהוא משבח אותו. הוא היה רשע גדול, והוא אומר שהוא לא רצה להחריב את בית המקדש. הוא אומר, אל תאמין לזה, הוא רשע גדול, ולא הייתה לו שום מחשבה של קדושה, וממנו לא יצא שום דבר. הוא מושחת ועליו לא שייך. אבל הוא מדבר על נבוכדנצר, שנבוכדנצר האמין בשם. נקצה לכם, שנבוכדנצר אחרי שהחריב את בית המקדש, אחרי שהרס את הארץ, מה הוא מצווה את נבוזראדן? פרק מ' הדבר אשר היה לירמיהו מאת השם, אחר שלח אותו נבוזראדן רב טבחים, נבוזראדן זה ששחט 91 ריבו על אבן אחת. כן, זה שהרס, הרס נורא בישראל בית המקדש. מן הרמה בקחתו אותו והוא אסור בזיקים בתוך כל גלות, ויקח רב טבחים לירמיהו, ויאמר אליו, השם אלוהיך דיבר את הרעה הזאת אל המקום הזה. זה לא בא במקרה, זה בא מהשם. זה רשע. ויבא ויעש השם כאשר דיבר, כי חטאתם לשם ולא שמעתם בקולו, והיה לכם הדבר הזה. ואתה הנה פיתחתיך היום מן הזיקים אשר על ידיך, אם טוב בעיניך לבוא איתי בבל, בוא ואשימה את עיני עליך, ואם רע בעיניך לבוא איתי בבל, חדל, ראה כל הארץ לפניך. ירמיהו לא מסכים ללכת איתו, אבל רואים שאלה אנשים שהאמינו בשם. רואים שאשור זה אמריקה שלהם? מה זה? אשור זה אמריקה שלהם? בדרך כלל מייחסים את מצרים לאמריקה, כי זה ארץ של חומר. אשור היו אכזריים מאוד, ומצרים בעלי תאוות גדולות, בשר חמורים בשרם. האשורים היו ידועים שם דבר של אכזריות ורשע. הם היו מתאכזרים מאוד. השבויים שלהם היו כמו בבל, שניקרו את העיניים של צדקיהו. אצלם זה היה דבר רגיל, שמוציאים לשבועים את העיניים, קורטים להם את הידיים, שלא יהיה להם סיכוי בכלל אי פעם להילחם. עשו דברים מאוד אכזריים, כן? אז בדרך כלל מייחסים את אשור לרוסיה, ואת מצרים לאמריקה. אצל ישעיה, ירמיה וחזקאל, מצרים ובבל נזכרות אצל שלושתם, וכן עמון ומואב. אצל שלושתם נזכרים, הם המשך מילות, הם קרובים שלנו. הם היו יחד עם אברהם אבינו. לא יכול להיות שלא ספגו משהו של קדושה שעבר אצלהם, וזה צריך לחזור אליהם. אנחנו יודעים על תצר את מואב, שהם צריכה לצאת משם רות המואביה, בני עמון, נעמה עמונית. כאן בישעיה וירמיה מדובר על מואב, ביחזקאל מדובר על עמון. ישעיה מרחיב יותר על מואב ויחזקאל על עמון. בדורות האחרונים אצל ירמיה ויחזקאל יש טיפול עם טומאה פחותה. מה זה הטומאה פחותה? צור ובני עמון. יש יותר התייחסות לעמון ומואב שמדרגת טומאתם קלה יותר מהמלכויות הגדולות. תסתכלו בהערה 10 והערה 12, וישעיה וירמיה צור לא תופסת כמעט מקום,
לעומת ספר יחזקאל, שם יתופס במקום גדול, הרב מבאר שהסיבה לכך שישעיה וירמיה ניבאו בזמן שישראל היה בארצו, והערכים בעולם הושפעו משלמותם של ישראל. לכן העמים שחלקם בעולם הוא פעיל יותר, תפסו מקום חשוב יותר, למרות רשעותם. לעומת זאת, בזמנו של יחזקאל, עם ישראל נמצא בגלות, יש מצב של הפיכת סדרים בעולם. לכן האומות שעל פי האמת היו צריכות להיות בשוליים, שעסקו מקצועות שוליים, כמו צור שעסקה במשרד, תופסות במקום מרכזי יותר. הערה 12, מלכויות הגויים ממשיכות מדרגות של כוחות טומאה, עיין בדברי אורחים הקדוש, להתנגדותם של האומות לקבלת התורה. המלכויות הגדולות כמו מצרים ובבל מרכזות וקשורות עם כוחות הרשע הענקיים שיש בעולם. ואילו המלכויות הקטנות יותר כמו אמון מואב קשורות עם מדרגות טומאה פחותות. לפי דברי הרב, דורות ראשונים של ישראל נאבקו עם מדרגות הטומאה הקשות, כמו עבודה זרה, עומק שפלותה, גילוי עריות, אכזריות נורא. לכן בדורות אלו היו גילויי קדושה ונבואה גבוהים ביותר, שנועדו לתפקיד הגדול והחשוב שמילאו, לטפל גם בכוחות הטומאה הגדולים והקשים, והדורות האחרונים תפקידם לטפל בענפי טומאה החלשים. כן? דורות אחרונים מטפלים בטומאה קטנונית. טיפשית, קטנה, שגם בה צריך לטפל. אבל זה לא כוחות טומאה, כמו שהיו בדורות קדמונים. במידה מסוימת, אבל זה הכל שאריות. היום כשאתה רואה שכל הבת להגיד שהיא בן, ובית המשפט אומר שהיא בסדר. מה בן אדם נורמלי מהרחוב חושב? מי משוגע כאן? יש כאן עם מי לדבר? לא צריך להיות תלמיד חכם בשביל לראות שזה מטופש.